הכנה לשינה. הרבש, מאמר 19, 1986. עניין שמחה. בחודש אב, שצריכים להתאבל על חורבן בית המקדש, צריכים לעבוד על קו שמאל. היינו, לתת ביקורת על המעשים שצריכים להיות בדרך הקדושה, שהוא על מנת להשפיע. ואיך שהאדם מרוחק מעניין השפעה. ובזמן שאדם חושב על זה, הוא נמצא במצב של התרחקות מהקדושה, והוא משוקע רק באהבה עצמית, שכל הבסיס שלו שעוסק בתורה ומצוות, הכל על החשבון למלות את הרצון לקבל, בכל מילוי שרק אפשר למלות אותו. אי לזאת, בזמן שעוסק בחשבון של השפלות שלו, יש אז מקום לעורר הכאב של חורבן הקדושה שיש בכל אחד ואחד. ואז יקוים כל המתאבל על ירושלים, זוכה ורואה בנחמת ירושלים.